רוצים קודם כל להגיד שלום למשה מזרחי. היית אחד מהראשונים לדווח על גודל וקנה המידה של האסון בשנה שעברה, משה. כן, בוקר טוב אלכסנדרה, אכן סגירת מעגל אפשר לומר, שנה אחרי להגיע לאותו מקום ממש שבו נחשפנו למראות מאוד קשים, שבו קיפו את חיים 45 הרוגים. אסון גדול היה, ואני חייב להגיד שלבוא שנה אחרי ולראות את ההר, אני לא ראיתי הרבה שינויים, ראיתי רק שבילים חדשים שעשו אותם ככה הרעים מברזלים, אפשר לראות אותם ככה מאחריי, עשיתי גם את המסלול. מה שבאמת אלה שאמורים להגיע לפה היום במהלך כל היממה הקרובה, עשיתי את המסלול שלהם. הוא מתחיל בתחילת ההר, ממש במושב למטה, בו הם נכנסים לאיזשהו שביל שניתן ללכת בו אחד אחרי השני, אי אפשר ללכת בצמד ביחד. שביל לגברים, שני שבילים לגברים, שני שבילים לנשים, הם מגיעים לאיזושהי נקודת ריכוז שבה התאספו בערך כ-100 איש, זה הערכה, ולאט לאט יכניסו את ה-100 איש למסלול פנימה, ישירות לתוך המערה. השביל הזה הוא ממש מתחיל ככה מהכניסה למערה ומסתיים בחלק השני, לא ניתן לגעת בקבר ולא ניתן לעצור באמצע, זה פשוט מסלול אחד שאתה פשוט צריך ללכת אותו בקו ישר עד הסוף עד שאתה מגיע ליציאה, וגם ביציאה שאתה מגיע כבר ישנם את המדרגות שאנחנו זוכרים שירדו אז לכיוון השביל שבו, שכיום הוא סגור כמובן, ושם ישנה רחבה מאוד גדולה שבה אנשים כמובן התאספו לתפילה. כן ראינו כל מיני קוסמטיקה קצרה שעשו בהר הזה, זה כמו הצללות שהוסיפו, ישור של שטח, עמדות שירותים חדשים שלא היו. לא סתם אתה קורא לזה, משה, קוסמטיקה, אני מניחה שזה, שהטרמינולוגיה הזאת עומדת בחובה ביקורת שלך, על מה שקורה שם, על חוסר הערכות, נכון, לא היה מספק. נכון. נכון, אני חושב שהיה שנה מספיק בשביל לעשות לפחות, לא יותר מאשר קוסמטיקה, אלא תשתית ממש. אפשר לראות את זה בגשר שהיה אז בשנה קודמת, שפשוט הרסו אותו ובנו אותו השנה מחדש, מטר אחד שמאלה, טיפה יותר רחב, אבל עם אותם חומרי גלם, הברזלים המחליקים שכל הזמן דיברנו עליהם. כמעט מרגיש שכמעט שום דבר לא השתנה במסלול פנימה. הדבר היחיד שהשתנה זה שהשנה באמת, אלה שמגיעים לפה להתפלל, שזה מאוד חשוב להם, לא יוכלו אפילו לגעת בקבר. זה בערך מה שיקרה פה השנה. הם פשוט יעברו במסלול מהכניסה עד היציאה, גם בגברים, גם בנשים, וביציאה אין להם גם כמעט מה לעשות, אז הדרך היחידה שלהם היא לצאת חזרה לכיוון היישוב למטה. גם את רוב האטרקציות, נקרא לזה, האוכל, הדוכנים שהיו פעם בהר עצמו, נמצאים היום ישירות בתוך המושב למטה, ולכן כמעט ואין לאנשים שעברו את המסלול הזה מה לעשות, מעבר לעבור את המסלול פעם שנייה. אבל כמעט ואין פה איזשהו מקום שאפשר להישאר בו. יכול להיות שזה מה שיציל כמה בני אדם היום, לפחות ככה אנחנו נקווה. אנחנו משה, נעבור את האירוע הזה ואז נדע בדיוק. משה מזרחי, תודה רבה בשלב הזה, אולי נשוב אליך גם ותעשה לנו איזשהו סיור באמת במתחם לראות מה השתנה, שינוי הקוסמטיקה בעיקר, תודה. איתי נמצאת יפה שהגיעה פה לרשב"י, מגיעה כמעט כל שנה. יפה, שלום. שלום וברכה. איך התחושות שלך אחרי השינויים שנעשו פה? לדעתי השינויים ממש לא רציונליים ולא נורמטיביים, מאחר זה מקשה על כל אנשים שבאו מרחוק שעות, יש כאלה אפילו באו בטיסה מחול לבוא לרשב"י, וכדאי ורשב"י לסמוך עליו מפני הדחק. ואני רואה לנכון שכל הנסיעה הזאת, באנו לרשב"י כדי להתפלל, כדי לתנות כל אחד את צרתו ואת הגאולה הפרטית שלו והגאולה הכללית. אבל כשנכנסנו ראינו שהשוטרים, ממש יש המון אנשים, אבל השוטרים על כל שוטר בן אדם. נכנסתי, ואז השוטרות אומרות לי להמשיך ללכת. לאן ללכת? ליציאה. אז כלומר, לאן הגעתי? למה הגעתי? אני חושבת לנכון שכל אלה שנערכו השנה, נבינה מה שקרה שנה שעברה, הלב כואב, עם ישראל כואב את כל האבדה של 45, אבל ההיערכות לא הייתה מספיק הגיונית. כי לדעתי כמות האנשים ששמעה שיש כזו היערכות, אז באו קצת. אז לפחות אתם יודעים שהם מגיעים פה קצת. אז תלכו, תערכו לפי זה, ואז יהיה איזה כמות של אנשים שכן יכולה להגיע לציון. תגידי, הצלחת לגעת בקבר ולנשק? לא הצלחתי לגעת, מאחר והשוטרות אומרים לי להמשיך את המסלול. הם עשו שם
מין תיחום של גדר, שזה מספיק רק לאחד, שכל אחד שעובר רק אחד בלבד, ולא שניים. ואני רואה לנכון שכל הערכות הזאת כדאי, אני לא יודעת מה השנה כבר נגמר, אבל בשנה הבאה תערכו ביתר שאת וביתר עוז וביתר הבנה, ולא כל יפי הנפש שנערכו השנה פשוט מנעו מהרבה אנשים לבוא ולהתפלל ולתנות את צרות. תודה רבה יפה, כן, כמו שאת רואה אלכסנדרה, באמת אנשים מאוד ממורמרים בעיקר מהנושא של המגבלות, היכולת להיכנס ולא יותר מזה. בסופו של דבר אנשים מרגישים שהם הגיעו לכאן, גם שילמו כרטיס נסיעה בשביל להגיע לפה בשביל להתפלל, אבל בסופו של דבר הם נכנסים בשביל ויוצאים מצד שני ואין להם כמעט מה לעשות, כי בסופו של דבר הדרך החוצה ממש מורעת להם בצורה ברורה. משה מזרחי, בהערכות האחרונה להילולה הערב, תודה רבה.